אני ובת הזוג שלי היה לנו ריב גדול ונפרדנו. היא ראתה את הסרטון שירה קקי נגד שירה פלוצי והיא אמרה לי למחוק אותו ואני לא הסכמתי והתחלנו לריב וזה התחיל להיות מכוער. היא נתנה לי אולטימטום: או שאתה מוחק את הסרטון או שאנחנו נפרדים. אבל אני לא יכול למחוק את הסרטון, אני לא... זה סרטון אחד הטובים שלי אי פעם. שירה קקי נגד שירה פלוצים, אני בחיים לא אמחוק את זה, ולא משנה מה יהיה המחיר. אני לא הסכמתי. עמדתי על שלי. אני לא אהיה סמרטוט ואעשה כל מה שהבת זוג תגיד. אחרי זה יוביל לעוד דברים שהיא תדרוש ממני ואני צריך לוותר, ואני לא הסכמתי. אני עמדתי על שלי ואני לא הסכמתי. אז נפרדנו. סך הכל היינו ביחד 6 ימים. מה לעשות? אלה החיים.